אמא אבא. כן, אולי הוא יוכל להדריך אותך איך לעשות את זה. זהו אמא? כן.
אוקיי, אז בואו נתחיל חודש טוב ומבורך לכן. ממש, איזה זכות וכבוד. תודה, תודה, תודה רבה שגוחנה הגעתם ואמרנו שבגלל שמדבר על פרשת תרומה, שנדבר על התרומות במעשר כספים, ומה אפשר להחשיב או לא. אז באמת כל כך נהניתי מהכנת השיעור, כי עקב זה, כלומר, למדתי הרבה דברים חדשים. ועכשיו את רוצה פחות או יותר? אז שאלה טובה. אז רק רוצה לתת הקדמה קטנה, נכון, בתחילת פרשת השבוע שלנו, מעט כל איש אשר ידבנו ליבו תקחו את תרומתי. נכון, אז אם טלי כבר שואלת, נכון, איך אני נותנת, מה אני נותנת, בעצם התורה כבר אומרת לנו שעיקר נתינה כשנותנים תרומה זה בעצם מהלב. זה צריך להיות מהלב, עד כדי כך שבעל התורים, נכון, שמאוד פילולוגי ושם לב לכל מיני הקפלות ומילים מנחות, אז הוא סופר, וכן מוכנות לזה, 113 פעמים כתוב את המילה לב בתורה, ורובם הגדול מופיע דווקא מצוין, בדיוק, נכון, בבניית המשכן. לא ניתח על כן? מה, ש... נכון, שאנשים, לדוגמה, חכמות לב, נדיבי לב, בדיוק. אז כשאין, אז השאלה היא, אם אין לנו, אנחנו גם נדון בזה, שבוא נגיד שיש פרויקט של בניית בכנסת, אז באמת יש עניין של לתת תשומה, נכון? גם לבנייה של בכנסת, אבל כשאין תשומה למקדש, עדיין קיימת המצווה של צדקה. זה ברור. אז למרות שאין לנו את האפשרות באמת לבנות את בית המקדש, אז אפשר לתרום גם למכון המקדש, נכון? אבל גם לסייע במצוות צדקה. אז בואו נראה עכשיו את המימרה התלמודים בנושא הזה בבבא בתרא. אמר רב אלעזר, בזמן שבית המקדש קיים, אדם נותן שקלו ומתכפר לו. עכשיו שאין בית המקדש קיים, אם עושים צדקה מותג, והם לאו בואין עודי כוכבים נותנים בזרוע. ואף על פי כן נחשב לנו כצדקה שנאמר, בנוגסייך צדקה. מה בעצם לומדים מכל העניין הזה? שהתרומה גם כן שימשה ככפרה. נכון? כפרה לחטאים שלנו. אז היום אין לנו קורבנות, ואין לנו את המחצית השקל הממשית, ואין לנו את התרומה, אבל יש לנו צדקה. כל וזה מה שמציל ממוות גם. אז ברור שכל מה ש... שהיום אנחנו נותנים, אפילו אם זה בלי ברירה, כלומר אפילו אם הנוכרים לוקחים את זה מאיתנו, אפילו אם זה חלק ממס הכנסה, בדיוק, אז זה נחשב לנו כמו צדקה. מס הכנסה נחשב צדקה? אז לא, לא. אבל כלומר, אם לוקחים בכוח, אז זה גם נחשב, נכון, כלומר, בדיוק, אז קיימתי מצוות צדקה, כלומר, לא קיימתי, אבל, כלומר, זה לא קיום, אבל בעצם זה נחשב כמו צדקה. כלומר, לאן הכסף הלך בעצם? בדיוק, אז אנחנו נדון בכל זה. בדיוק, אז מה... כן, כן, אז אנחנו נלמד את זה היום. בדיוק, אבל... נכון, אבל יש הבדל גם, בדיוק כמו ששאר. כלומר, בדיעבד, בדיעבד, בדיעבד. כלומר, בעצם... זה לא שקיימת מצוות צדקה, כי לא נתת. לא, אני רוצה שהוא ידפיס את זה, אתה יכול להדפיס את מה ש... אה, וואו, תודה. כי לא נתת צדקה, נכון? אנשים לחפו ממך צדקה. אז בדיעבד זה נחשב כצדקה, אבל ברור שלכתחילה נותנים מהלב והכל. אם אתה עושה הוראת קבע. לא, שאלה מצוינת, כל הכבוד, נדבר, לא, הוראת קבע, הוראת קבע, בוא נגיד לגוש קטיף, כן, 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 זה בהחלט צדקה, חשבתי שאת אומרת שבוא נגיד, אני משלמת את התעריף, את השכר לימוד, מצוין, אז אנחנו נדון בכל הדברים האלו, ונכן, שאלה, אז אנחנו נדבר על כל העניין הזה, ודרך אגב, ברור שאם אנחנו מדברים בהסמיכות פרשיות שמשפטים,
המשפטים בעצם הם הבסיס, נוכל להגיד אפילו תנאי הקדים עוד לפני שיש לנו משכן, וזה מה שמזכיר לנו את הפסוק בישעיהו, ציון במשפט תיפדה ושבה בצדקה. נכון? אז יש לנו פרשת משפטים ואחר כך את הצדקה בתשומה. אז בואו נדבר קודם כל על הלכות מעשר כספים הקשורות לעניין הזה. אז אחת המצוות החשובות בצדקה היא מעשר כספים. בדרך אגב, יש הרבה תליית צדקות לעבוד כבייביסיטר, כן? את יודעת שיש לך גם חובה של מעשר כספים? הרבה לא יודעות את זה, נכון? שאחרי שאת מרוויחה משהו, בוא נגיד שאת מרוויחה 35 שקלים, נכון, באותו ערב של בייביסיטר, את חייבת לתת 3.5 שקלים לצדקה. כן, כל הכבוד, באמת, איזה יופי, נהדרת, וואו, אי, חבל שלא היית בחברון עם אבא, כששיבחתי אותך לפני כל הקבוצה שלו, הוא לא סיבר, וכולם אמרתי שלום, ואז אמרה, טלי נהדרת, ופשוט כולם ישבו שלו. אז לכן, המצווה של מעשר כספים, זה בעצם למרות שאנחנו לא רואים את פרשת ראה, כי ממש מצווה מפורשת, יש לנו הזכורים לזה, לדוגמה, יעקב אבינו, נכון? כשכתוב, בכל אשר תיתן לי, מה הוא מבטיח לקדוש ברוך הוא בבית אל עשר עשרנו לך, והגמר בתנית אומר, ודפצת על הפסוק, עשר תעשר, בספר דבר, שנאמר על תבואת הארץ, כי הוא גם נאמר לא רק על התבואה, אלא על כל הרווחים של אדם. כלומר, לומדים מיעקב אבינו, כשהוא אמר את זה, והוא לא ידע, נכון? אם זה בטון, אם זה מהעיזים, מהכסבים, הכוונה היא לכל הרכוש. אז זה אומר שזה מהברוטו. אז אנחנו נדבר על זה. חכי, בדיוק. אז באמת, זו שאלה מצוינת. וחזל בספרי אומרים, למה כתוב לשון נופל ללשון, עשר תעשר? מה לומדים מזה? עשר כדי שתתעשר. יפה מאוד. אז על המעשרות כתוב, לא רק בפרשת ראה, אלא גם בספר מלאכי. מלאכי מוכיח את העם על זה שהם לא מקבידים להציג מעשר, הביאו את כל המעשר על בית האוצר, ויתר בביתי ובחנוני נע בזאת, אמר השם צבאות, אם לא אבטח לכם את הרבות השמיים וריקותי לכם ברכה, עד בלי די. אז יש אומרים שהקדוש ברוך הוא בעצם מונע מאיתנו את הערובות של ברכה, אלא אם אנחנו נותנים מעשר, ואולי זה כוללת כל סוג של צדקה. כלומר, ככל שאנחנו נותנים יותר, הקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו שליחים נאמנים בשבילו, נכון? כלומר, בעצם, לי הכסף ולי הזהב נו השם, אז מה אנחנו אמורים לעשות עם הכסף שאנחנו מרוויחים? להיות צינור של הקדוש ברוך הוא, של השם, נכון? הקדוש ברוך הוא מחלק את זה, מה הוא חנון ברוך הוא, אף אנחנו חנון ברוך הוא, ככל שהקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו באמת משתמשים בכסף שהוא נותן לנו לעזור לאחרים, מה הוא יעשה? הרמב"ם מילים את זה, כן, כן. שניהם. נעשה כספים. עכשיו אנחנו נדון, האם זה דורייתא דרבנן. נדון לא עכשיו. למה שזה לא יהיה מדורייתא? כתוב, המערו, עשור עשרנו, כלומר, בגבי, לא גבי כסף, אלא גבי תבואה, בגבי בהמה. יש לנו מעשר בהמה ומעשר דגנך. אבל אין עניין של מעשר כסף, לא כתוב בצורה מפורשת, בעצם לומדים מיעקב אבינו, אז השאלה היא, אם זה כולל, אז אנחנו גם... כל הכבוד, מתי למדת את זה? משהו. אבל אני יודעת שהרבה נתים לא מורידים מעשר. נכון. אני חושבת... כבר את אומרת, נכון? לכן שאלתי את טלי. כלומר, את נותנת צדקה, אבל האם למדת את ההלכה של מעשר כספים? אתם חרדים מאוד לומדים. לא לומדים? את החרדים? לא, היה לי קרובי משפחה חרדים שמצאו צדקה אותי, ומגיל מאוד קטן, כבר אדם צריך לצאת את המעשרות, אבל אני אומרת, החיים שלי יותר, אני לא נותנים, זה לא משהו... מאוד מעניין. אז יעל תהיה המכריע. חילונים. שמקפידים. שמקפידים. את למדת?
את למדת באורות ציון, נכון? את למדת את ההלכות הללו? שהוא מעשה כספים? כל הכבוד, אז אנחנו גם נדבר על פרקי אבות. אז אם, אז ברור שאנחנו צריכים לתת גם צדקה וגם תשומות, קודם כל, כפי שאמרנו בזמן של בית המקדש, וגם היום, ואף פי שצריך לתת מסר לשם שמיים ולא מנת לקבל פרס, הקדוש ברוך הוא אומר בצורה מפורשת, כמו כבד את אביך ואת אמך, למען יעריך אני אמך, גם כאן, הקדוש ברוך הוא לא בתורה, אבל בנביא אומר לנו שאני רוצה להגיד לכם מה השכר על הפרשת תרומות ומעשרות, דהיינו, אתם תתעשרו, נכון? כלומר, אני אתן לכם ברכות, וגם רבי שמעון ברבי יוסי אומר שעשירי ארץ ישראל נשאו עשירים בשביל שהפרישו מעשרות, וכך קרה גם מיעקב אבינו, ברור שיפרוץ האיש במאוד מאוד. אז זה דבר ראשון. גם דבר שני ממש במהירות שצריכים לתת צדקה, כלומר אפילו אם לא הייתה לנו מצווה נפרדת של מעשר כספים, בכל זאת יש לנו פתוח תחת ידך, נכון, לתת צדקה. נכון, בדיוק, כלומר אין, נכון, אין מעשר או חמישית או בדיוק, אז חכמים אמרו שכי יבך אביון היא בעצם שקולה כנגד כל המצוות, והנותן צדקה מתאבק במידותו של הקדוש ברוך הוא שמחי המפרנית את רואה, וכיוון שהצדקה מוסיפה חיים לעולם, כך היא גם מצילה ממיתה, כי כתוב במשלי וצדקה תציל ממוות, בכל הסיפורים של ביתו של רבי עקיבא ביום חתונתה וכו'. לא רק זה, אלא, זה מאוד מעניין, שמצאתי את הסיפור הזה, אני מקווה שזה בסדר, כחלק מהקדמה של כל זה, סיפרו על הרב שמעון אליהו, שהוא אחיו של רב מרדכי אליהו, שבמלחמת העצמאות ירו הערבים לתוך הבתים של היהודים בירושלים בלי הבחנה, ופגז אחד נפל בתוך הבית שלנו, כלומר, מספר רב שמעון אליהו. למזלנו, פגע בחליפה של אח הבכור שהיה אז במחצרת, והחליפה בלמה את המכה, ובנס גמור הפגז לא התפוצץ. אבל אין סומכים על הנס, והמשפחה כולה עזבה את הבית שהיה קרוב לגבול עם הירדנים, ועברה לגור בבית של הרב צדקה הזקן שהיה ברחוב חגי. בלילה היו ישנים בבית ובבוקר, בגלל שבבית היה צפוי, היינו לומדים איתו בחצר הבית בתוך הגינה. בימים ההם שרו הרבים על ירושלים, והמים היו במסורה. עונה, יש כל התמונות, נכון, הדלי ואיך השתמשו, ולא היו... באמת? כן, כן. אבא שלו נלחם, הוא היה בן יחיד. וואו. ואם לא שש חיות. ידע, הוא נלחם, הוא היה היחידי שידע לראות את הסוג נשק בספר של שניים וכאלה, אז הוא היה אחד והיא מתחלפו. הוא ידע שיהיה לחזור עומד, היום שלו לא פה שלו לצל שלו. אז הוא חזר, ישן
כן, כן, ממש בגאולה, כן. וואו, וואו. כן? במאה השערים? כן. וואו. כן. וואו, וואו. משהו, משהו. במאה השערים, במאה השערים למכת היופי. וואו. נו, מיכל מודעי. אשתו של יצחק מודעי. שמעתי את השם, אבל כן. למה שאתם יהיה בדברו? הדוד של אשר. לא ידעתי את זה. וואו. וואו. משפחה, אם אנחנו צאצאים של הרשע הזה. אוהו, הראה לי, אני צריכה להשאיל את זה לחודש. אם יש לך משהו, חרדים וחילונים, לא משנה. המים היו במסורה, לא היו מים בדיוק, גם בצינרות. אבל לא, 75 שנה זה לא הרבה, לא הרבה. נכון, נכון. וואו. אז הם לחו את המים מבורות ומגשמים, וכל יום הייתה עוברת המחלית או מחלקת מים לתושבים בגדלים השונים, סליחה, ובשכונה, הוא אומר, בשכונותינו הייתה גרה אישה זקנה שלא הייתה יכולה לרדת ולהביא דליש המים לביתה, ואחי הרב מרדכי היה רגיל ללכת למקולית ולהביא בשבילה דליש המים בכל פעם שהייתה חלוקה. באותו יום שעליו אנו מספרים, למדנו בחצר של הרב צדקה, בשעה שהמקולית של המים הגיעה לשכונה. אחי הרב מרדכי קם אל המקולית להביא מים לאותה אישה זקנה, וכשהוא קם, כולנו קמנו איתו, כל אחד לעניינת. ביקשנו לנצל לפסק הזמן, בדיוק בדקות הללו שבהם קמנו מחצר בפגז, והשיג את כל הכיסוף והשולחנות שנשארו בלי יושביהם. אז זה נאמר, הצדקה תציל ממוות. במקרה הזה, הצדקה של אחי הרב הצילה את כולנו ממוות, ודאי. אז זה הסיפור שלו. נכון, עכשיו יש עוד סיפור של הבן ישראל, אני מקווה שזה בסדר, כי אנחנו עכשיו נעבור להרבה הלכות מאוד מאוד טכניות, אז למה לא לספר סיפורים שנייה? אז בא לבן ישראל מביא מעשה, באדם אחד שבא לבית הכנסת ושמע את הרב דורש, עשר תעשר, עשה בשביל שתתעשר, הלך אותו אדם והחל לתת מסר כספים והשאיר. שבת אחרת הראש הרב את מה שאמר רבא לבני מחוזה וקירי לנשכים. כלומר, עקיבתו את נשותיכם, כי איך ידעתרו כדי שתתעשרו. אז אם אדם מכבד את אשתו וקונה לה בגדים יפים, מדבר אליה בנחת ובשמחה, זו סגולה להשאיר אותה. הלך אותו האיש וכיבד את אשתו והשאיר. לימים נפגשו שניהם וספרו אחד, אנחנו צריכים ללמד. כן? וספרו. זה סיפור לישראל חמוד. חכי, תשאיר את הסוף הבא. כן, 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 בדיוק. נכון, אז אחד פגש את השני, נכון, נפגשו שניהם וסיפרו אחד לשני, איך השאירו, התראים אותו אחד, ששמר סגולת המעשר, ואמר לרב, מדוע לא
הקדמת לומר סגולה זו של תכשיטי האישה לפני הסגולה של מעשר כספים, נכון, כי ככה במקום לתת לחיים, פשוט נותן לשתוק. נכון, אם הייתי יודע שיש גם סגולה כזו, הייתי נותן לשתי ולא לחיים. אמר לו הרב, אם כולם ישמעו ויעשו רק את הסגולה של תכשיטי האישה, מה יהיה להניעים? מי יכין אותם לכם? צריך גם את זה וגם את זה. הספיר לו הרב, שהצלקה שאתם נותן להניעים, מלאתה גדולה שהיא טובה, גם בעולם הבא. בסדר, זה נגמר בסדר. מה, יש לך נוסח אחר? לא, הנוסח אחר שאומר, בעצם מי שנותן לאשתו, הוא לא קנה את זה. לא, יש נוסח אחר. זה המסקנה הסופית. לא, אני רוצה להגיד שעדיף אפילו, כן, שגם וגם, אבל אנשים יודעים שאילו הוא היה דורש את ה... יכול. עכשיו יש לו מספיק כסף לתת גם לאשתו. אבל יש לך פה תיעדות, מה הדיוק על תלומה? הוא אומר לו בסוף, לתת עצמי המוות, וזה גם לגלל המוות. רק מתנה לאישה שלו. אבל זה כמו נרות שבת ונרות פעם. צריך גם וגם, נכון? זה גם, צריך גם. זה משנה. בקיצור, חמי סיפר לי כדי להקטין את ה... התפקדתי לך, הוא סיפר לי כדי להקטין את המתנה לאישה. זה מקטין, כי אתה אומר, אתה נותן לאישה... מה זה לא או-או? זה לא או, זה גם גם. זה מה שאני אומרת, כמו נמות. בסדר, אבל אם אתה רוצה להתיישר, אז... תעשו שניהם. תהיה עוד יותר עשיר. כן, אבל אני יודעת, אין סום ועוד אין סום, אין סום אחד. נכון, כן, בדיוק. אז זה פשוט תקציב מ... להקציב את זה מתחילת השנה, לדעת... אוקיי, אז בואו נסכם גם, אם זה מדרבנן או מדאורייתא, שולחן ערוך, מביא את ההלכה של מעשר כספים, אם ידו משגת, ייתן כפי צורך עניים. ואם אין ידו משגת כל כך, ייתן עד חומש נכסה, בדיוק כמו שאמרת, שזה 20% מהרווחים, וזו מצווה מן המובחר. ואחד מעשרה מידה בינונית, נכון? זה מאוד מעניין. חשבתי שזה ההלכה. פחות מכאן עין רעה. מכאן שמעשר כספים זו מידה בינונית. מאוד מוזר. יש אומרים שחיוב זה חיוב מן התורה. כלומר, שהחיוב הדורייתא זו בעצם החיוב המינימלי ביותר, ויש סוברים שהחיוב הוא מדברי חכמים, ויש סוברים מחמת מנהג, וצריך לומר כי גם מי שאומר כי החיוב הוא מדרבנן, אין כוונתו של מצוות צדקה הוא מדרבנן, כי זה מפורשת בתורה. לא תאמץ את לבבך, כי בתוך תפתח את ידך, אלא רק שהשיעור למצווה הוא מדברי חכמים, שהצמיחו או פסוקים בתורה. אז שוב, מה אנחנו יודעים? מי דורייתא אם אנחנו חייבים לתת מהרווחים שלנו, לעניים, mm-hmm. כן, בין אם זו צדקה, מצוות צדקה, שזה ברור דורייתא, בין אם מדובר על המעשר כספים. השאלה היא הכמות בדיוק, כנראה הכמות מדורייתא. בדיוק, אבל יש לנו גם מצוות צדקה. אז זה בדיוק השאלה. אנחנו לא יודעים מדורייתא מה הכמות שאני צריכה לחלק. אפשר ללמוד מדאורייתא שאני צריכה לתת בדיוק אותו כמות שאני נותנת מהדגן, מהפירות, נכון, מעשר ראשון, מעשר שני, מה שאני נותנת ללווים, אפשר, או אפשר להגיד שלא, תראו חכמים את המעשר, ויכול להיות שהם סמכו על מעשר דגן חי. אם בן אדם נותן מעשר ראשון, שכל הצדקה שנותן ללווים לכהנים, לא, נכון. בדיוק, okay. ואפילו עם מעשר עני, מה הוא יעשה בשנים ראשון, שני, רביעי וחמישי, בשמיטה? צריך לתת גם וגם, כלומר, אבל השאלה... צדקה, וגם, גם בשנים של מעשר עני, הוא גם צריך לתת צדקה, כן. כי זה רק מעשר. אבל זה בדיוק העניין. אז עד כמה את צריכה לשאול, נכון? לא, כלומר... בשביל... גם נגיע לזה. איזה? אמרתי לך, הייתי ממש בחי, כל פעם שראיתי משהו, אמרתי, וואו, באמת לא מדברים על זה מספיק. אני רוצה לתת קרדיט לאילנה, שבאמת בבקשה את הנושא הזה, ונכון שזה מרתיק? אוקיי, זה עוד יותר. אז כמה בן אדם חייב לתת מעשר? אז בשנה ראשונה הייתי מעשר מן הקרן, ומכאן ואילך, כלומר ככה, אנחנו נראה בשולחן ערוך, נכון, מכאן ואילך ייתן מעשר מן הרווח שהרוויח כל שנה, וזה נקרא מעשר. מהו מעשר? 10% מהרווח נטו.
אז טוב לחשב את מעשר הכספים באופן מדויק שלו יחזיר להקדיש לכך מחברת או פנחס, וככה באמת עשו פעם. רגע, מה זה כן יותר מהקרן? בשפעם הראשונה שזה נותן מהברוטו? כי בוא נגיד שאני רק מתחילה טלי בת 13 עכשיו? 14, נכון, ידעתי את זה. היא בת 14, בוא נגיד שהיא רק התחילה לעשות בייביסיטרים וכל מיני עבודות לפני חודשיים. והנה זה סוף השנה, נכון, לפי ראש השנה, כמה יש לה לתת מעשר, נכון? אז בוא נגיד שמדבר על בן אדם שרק עכשיו יתחיל להרוויח, אין לו, אבל זה סוף השנה. אז הוא צריך לקחת מן הקרן. ממצנות החתונה שלו. זהו, בן אדם שיש לו עסק, ויש לו כסף שמשקיע בעסק, בדיוק. מה קורה לפני שבן אדם עובד? זה עבודה. נראה, נראה. רק מהצ'קים, לא מהמתנות של קיצ'נייד וכל זה. וכשמקבלים גם מתנות ללידה, כמו בת, כמוה, וואו, איזה חמודה, ממש חמודה. וואו, וואו. איכל עם משהו, משהו, וואו. לא. אז, וואו. אז אני עדיין הבנתי, גם פותח, יש לנו ציבור, לקח הלוואה, לקח כספים, הגיע לידי, זה הקרן של העסק. לא, לא הלוואה, יש הבדל בין קרן להלוואה. כן, הוא לא צריך לתת מעשר של הקרן. אלא אם אין לו מספיק, בוא נגיד כי, כן, בוא נגיד שהוא הרוויח בשנה, הוא הרוויח 1,000 שקל, נכון? אז הוא צריך לתת 100 שקל, נכון? בשנה הראשונה ייתן מעשר מן הקרן. סליחה, אז כן, סליחה, סליחה, את צודקת. כן, שנה ראשונה, למרות שהוא לא הרוויח כלום, לא צריך. כן, כן, בדיוק, אז אנחנו נראה. אז לא רק זה, אלא אם הוא נותן יותר, אז תבוא על הברכה, שמצווה מן המובחר לתת חומש, כלומר 20% ולא 10%, בשנה ראשונה מן הקרן, כי יש לו הרבה בקרן, אחר כך, כל שנה, שוב, חומש מן הרווח, זה מה שלמדת גם? כן. אמרת שכל אחד נתן 20%. וואו. כן. אחרונה, אבל בשעת מותו, רשאי אדם ליתן עד שליש רכושו לצדקה, ושובה חומש זה 20%. אוקיי, אז איך מחשבים את המעשר? אז עכשיו שימו לב לזה, לדף מספר 3, יש הרבה הרבה הלכות בנושא הזה. בדף מספר 3. איך מחשבים? לא, לא, שולחן ערוך. פשוט המשך, סליחה, סליחה, סליחה שלא כתבתי, זה המשך. אז כל ההכנסה בעצם נחשבת לחישוב מעשר, אז המצווה לתת מעשר כספים חלה על כל כסף שמגיע לאדם, שימו לב, בין כסף שקיבל בירושה, או כסף שהביא במשכורת או במסחר, כסף שקיבל ממתנה מקרובים מחברים, מענקים, שגופים שונים מעניקים לו, או במשכורת, או פיצויים בעת סיום עבודתו, מכל הכספים הללו צריך להפריש מעשר כספים. כשאדם מחשב את סכום הכנסה לחישוב מעשר, הוא עושה חישוב שנתי, מראש השנה לראש השנה, בדיוק כמו מס הכנסה. באמת צריכים לקחת את זה בחשבון, או בחישוב זה, הוא מכניס את כל הכנסותיו מכל המקורות שיש לו, משכורות, שכירות, דירות, מוניות, קרנות גמל, השתלמות, כל הכנסות חייבות במעשר. בסדר, כי אם הוא מוריד מהנטו, בעצם כשמפרשים כסף לקרן השתלמות, הוא לא משלם על זה מעשר. נכון. לכתוב ספר תורה זה נחשב מעשר? אבל כן, אבל את צריכה להוריד מעשר, זהו, כי בעצם
גם הקרן השתלמות, גם מהפנסיה בעונה. גם כל מה שאת משלמת, בוא נגיד שהשולם תהיה למחתן, לתקן את אותו, אני לא צריכה להחליט מעשה מהקצב ששילמתי. מה זאת אומרת? בוא נגיד שהכנסתי את האוטו שלי למוסך. למוסך, אני לא צריכה לחשב מעשר מהקצב ששילמתי למוסך. נכון, הוא יצטרך לשם. השאלה היא, נפשתי מאוד לזה לעבודה כל יום, והאוטו הכנסתי לביקודים, האם זה חלק ממה שאני מבינה מההכנסה שלי, זה צהל, אני חושבת כמו כשחושב פה חשבון. נכון, בדיוק. זה הצעה לצורך החשבון. זה תלוי אם את עצמאית, נכון, זה תלוי אם את עצמאית או לא. אבל אם אתה שכיר, אתה צריך, אתה נוסע עם האוטו כדי להפיק את ההכנסה. כן. אין שום מקום בעבודה שלי שמשלמת עבור תקלות באוטו. לא, ברור שלא. אולי, אולי אני לא מבצעת את הזכויות שלי, אבל אני לא חושבת. אני אומרת, אני עכשיו, יש לי הכנסה שכדי להפיק את ההכנסה הזאת, אין לי המון המון הוצאות. לא המון, היה לי הוצאות, אני צריכה לחשב. לכן זה ליסטים שם. נכון, נכון. אני צריכה להכניס את כל ההוצאות שלי בדרך. כדי להפיק את ההכנסה הזאת, כדי לדעת מהעובדת המוסחת. וואו, איזה יופי, כן, נכון, נכון, זה כן, כן, כי זה נחשב בדיוק, כהוצאה לצורך, נכון, נכון. אז זה בדיוק, כלומר, איך ידעת שזה בדיוק העניין? אז יש שני עניינים פה, בסדר, נתחיל, הם בעצם שני דברים, אבל זה תלוי במצב שלך. אז זה בדיוק הבדל ביני ובינך, נכון? מעשר נותנים מכל ההכנסות לפני שמוציאים את אותה בית, מתי? שאז לא מפישים מעשר מהכנסות ברוטו, אלא הנטו בבד, כמו שאמרנו, גם קרנות השתלמות, בכל מיני חסכונות למיניהם, בקרנות, ייתן את המעשר שלהם, או בשעת ההפקדה, או בשעת ההוצאה, עדיף בשעת ההפקדה, אבל לא מוציאים את אותות הבית לפני חישוב המעשר. ולכן, אם אדם מקבל משכורת ברוטו של 10,000 שקל, ונשאר לו בנטו רק 7,000, הוא נותן כל חודש למעשרות 700 שקל, כלומר מהנטו. מה-6,300 הוא מחלקל את הבית ומוציא את ההוצאות שלו. יפה. מתי מעשר נוצא מכל הכנסות אחרי שמוציאים את ההוצאות העסק? אז עצמאי שמוציא הוצאות על העסק שלו נותן מעשר, רק מהרווח נטו. אחרי שהוציא את כל ההוצאות, גם שכיר שמשלם על הנסיעות למקום עבודה, יכול להוריד את ההוצאות של הנסיעה, אם המעביד לא משלם עליהם. משום מה שלא היה צורך להגיע לעבודה, לא היה נוסע לשם. אז זה בסדר, כלומר, ברור. גם אם המעביד משלם עליהם, אני משלם על מה שהמעביד משלם. נכון. אני המעביד נתן לי נתון שאני מעודה. בדיוק. גם את מקבלת ככה. שנינו... דומה, כן, כלומר, הם רוצים לי 200 שקל לנסיעות, נכון? אתה מקבל, אתה לוקח, יש לך את כל ההכנסה שבטוחה שלי את ההוצאות נסיעה, ואתה משלם מעשר, אבל אני רוצה את עובר לזה כדי, אני משלמת על מה שמעביד נתן לי, אני אחזר נסיעות, אבל יש לי הוצאות אחרות שלה כדי להגיע להתאים את ההכנסה הזאת. נכון. אבל אני רוצה לשאול את שאלה, עכשיו, אם בן אדם יש לו כסף שנכנס כתוצאה נסיעה, גם נדבר על זה, כל הכבוד, וואו, יש לך ראש ממש, היא חושבת על הכל, וואו, כל הכבוד, נכון, ברור, כלומר כל סעיף הוא בעצם, זה הזכיר לי אותו דבר, בדיוק, אז בוא נגיד, אותו דבר שקניית אוכל בשעת עבודה, זה לא נחשב כהוצאת עבודה. אז את יכולה לעשות מה? לחשב מהן ההוצאות של העבודה שלי, ולהוריד את זה מהסכום שאני צריכה לתת המעשר. אז מעשר כספים משכר דירה, מה אתן אומרות? זה הכנסה, כן. זה הכנסה. אז מי שמזכיר דירה לאחרים, בכסף זה משמש לצורך הבית בהחלט, כלומר זה חלק כאילו ממשכורת. אם בכסף הזה מצוין, הוא משתמש לצורך שכירת דירה אחרת, לא צריך להפריש מן המעשר כספים. מי יש הפרש והשכירות שמקבלים גבוה מהשכירות שמשלמים יתנו מעשר רק מהפרש. נכון, יש דירה בפרטיס חנה, שם אני משלמת 5,200 ואני גרה בירושלים ואני משלמת 6,000. נכון? האם אני צריכה להפריש? לא. לא.
זה בדיוק, כלומר אני משתמשת בזה לזה, והנה פייש מצוין, אם יש לנו מהסביבות של דירה אחרת, את המשכנתה של דירה שגורם בה, אם אין לו כסף אחר, הוא יכול לקחת את הכסף הזה כהלוואה מכספים מעשר, והם לא צריך לשלם מהכסף, גם הזה מעשר כספים. אוקיי, מי שסוחר במנויות ואגרות חוב, יערוך חשבון כללי בסוף השנה, לראות אם הוא הרוויח או לא, אם הוא הפסיד הוא פטור, אם הוא הרוויח אחר, הוא חייב, כן. צריך לעשות את זה שנתית? כן. כלומר, אם שנה אחת הוא הפסיד הרבה ושנה אחת הוא מרוויח, ככה זה. נכון, אם הוא מרוויח, הוא משלם, אם הוא הפסיד, הוא לא משלם. הוא לא משלם, אבל הוא לא יכול להחזיר. נכון, הוא לא מקבל להחזיר. בדיוק, בדיוק. אוקיי, מה אימא? נכון, ריבית והיתר עסקה. הוא אמור להתעשר, עוד יותר, נכון? אז ריבית והיתר עסקה, גם כן חייבת במעשר, כי מה עשיתי בהתר עסקה? אני בעצם הפכתי את הבנק לשותף, בדיוק. אז כל היתר לקבל ריבית מהבנק מבוסס על כך שהרווח הוא בגלל עסקאות שבעל הכסף הבנק שותפים בהן. זה מהותו של היתר עסקה. לפי זה צריך המרוויח לשלם מסרות של הרווחים על הריבית. אז מה אתן צריכות לעשות? באמת לחשוב. תקבל דוח שנתי וכתוב בדיוק כמה הרווחת מהריבית. למה, דרך אגב, אפשר לשאול, אתן עושות את זה? ממש לא, למה לא? כי אתן יודעות שאתן נותנות הרבה יותר צדקה מאשר הריבית של זה הריבית. נכון. הריבית. אז גם, אז הורדה מהמשכורות, בוא נגיד שהפרשה לקופת חיסכון, מי שמפריש מעשה מהכסף בתוכנית חיסכון לקופת גמל, לכתחיל לא צריך להפשיר להפריש לפני הפקדה, מפני שצרכי עניים ותלמוד תורה מרובים, ואין להקיד את מתן המעשר לזמן פדיון החיסכון, אם הוא לא הפריש בתחילה יפריש, כאשר יפדה את כספו, מעשה מכולו. על ביטוח בריאות לקופת חולים, הוא גם משלם מעשר, למה? מה? הביטוח בריאות. משלם מעשר הביטוח בריאות. כן, למה? כי זה ביטוח, זה סוג של הכנסה, כן. לא, את משלמת את הביטוח בריאות. את עדיין מקבלת. לא, אם את משלמת ביטוח בריאות, צריכה לשלם את זה, צדקה, מה נכון? כן, כי... כלומר, זה חלק. צריכה לשלם על המושלם. נכון, כלומר, בוא נגיד שזה לא היה יורד מתוך מהמשכורת שלך. נכון? את עדיין צריכה? אני משלמת משכן. כן. לא, אני מדברת על פיתוח תבואות מהמשכורת, היא לא מדברת על המשלם. אני מדברת על המשכורת. אני מדברת על המשכורת. כן, כתוב ירידה של פיתוח בריאות, נכון? יש ביטוח בתלוש מקורת, יש מס הכנסה, ויש לך ביטוח לאומי, הביטוח לאומי הוא עכשיו, אבל הביטוח לאומי מוריד את הכסף של הביטוח לאומי. נכון. אז אתה צריך לקחת בעצם, כשאת אומרת לי נטו, אז נטו לא כולל הביטוח. בדיוק, לא כולל הביטוח, רק קודם כל. בדיוק, בדיוק, בדיוק. אז אני צריכה לקחת כל הדוחות השנתיים שלי, ו... לטפל בזה. אבל לא, בדיוק. רגע, עכשיו, זאת אומרת, אם לקחתי כסף, יש מישהו שאתה. נכנסתי אותו לבנק, לקרן, אני צריכה שלם על הריבית. להחלט. עכשיו, זה לא מחזיר אותי לקרן שעבר ואני משלמת כל פעם מהרווחים, אני צריכה שלם גם על הכסף שהכנסתי כל פעם. כן. אבל זה כבר נתתי מעשר. למה עשר אני צריכה לתת? מעשר מתוך משהו. הרי איך הספקת כמה אלו שקלים? אספתי 100,000 שקלים. אספתי 1,100 שקלים. כמה שמת בקרן השתלמות? לא, קרן השתלמות זה משהו אחר, אני מבינה, קרן השתלמות לא עברה שתי אלה מעשרות, אני צריכה לבית שקלים. קיבלתי מסתורת, אספתי לחסוך כל חודש, סכום מסוים הגעתי ל-100,000 שקלים. לקחתי את 100,000 שקלים, אני אספתי גם בבאז. על 100,000 שקלים האלה, מבחינת ההסדר של המנות. זה קרן שצריכה שלם עליהם מעשרות? כן. לא, היא כבר אבל הפרישה להם כבר. היא כבר הפרישה. לא, מתי הפרשתי? מתי הפרשתי? קיבלתי כל פעם שקיבלתי מסכורת. כן. קיבלתי את המטו. לפני ש... אז לא. אבל אני צריכה לחשב את
רווח של הקרן. נכון, נכון, לא פעמיים, בדיוק. אז מתנות, כמו שאמרנו, לא חייבות במעשר, יש רבים שגם מי שמקבל מתנה צריך לתת מעשר, לא ממתנות, שימו לב, אבל מי שמקבל כסף, כלומר לא ממתנה של, אני לא צריכה לחשב כמה זה עלה, אבל מי שמקבל כסף כן צריך להפריש ממנו מעשר, מקבל מתנה כבר הפריש ממנו מעשר זה שקנאה, נכון, וגם אם לא הפריש אין אפשר להחראי לכך. רגע, שנייה, כל מסתבר. מה ההבדל בין אדם? בין כסף לבין מתנה של... יש אנשים שפעלים ומקצעים. כן. אז את לא יכולה לדעת. את יכולה לצאת מזה, גם אין לך צפון מסביעה. לא, אבל התיאור שלו הוא אחר. לא, אבל התיאור שלו אחר. הוא אמר, למי שקנה את המתנה, כבר הפריש לבין המעשר. נכון? כן. כי בוא נגיד, שעוד לפני שקניתי לה, ממה קניתי לה את הכובע הזה? מהכסף נטו שלי. מהכסף נטו שלי. אני יאללה, מתנה לחתונה 520, אין מה אני פשוט. אבל אני עכשיו, אני בן אדם חדש שקיבלתי כסף. נכון. זה בלי לתת את הדבר, לא מספר. אני חושבת שפשוט מאוד קשה להעריך כמה זה הוריד. אני יודעת, שאלת מה, זה לא מספר. כי עם כובע כזה של שילה, בחנות עולה 50, ובאוטלט עולה 7. אז אם עושה את כל העם. אוקיי, זה עוד דבר. זה התירות שאת אומרת. כי לפי התירות שהוא אמר, גם מכסף שאת מקבלת מתנה. אבל אז אל תדאגי, כי התאס כותב על זה, ואומר שממילא רוב האנשים לא נותנים מעשר על הכסף שהם נותנים, בוא נגיד לחתן וכלה. אז החתן וכלה צריכים לעשות מה? הם יפרישו את המעשה. הם צריכים לתת את זה. אבל לא כל כך, כלומר, כי מה הזוג יעשה? אז הזוג ייתן מעשה ויתנו את זה לעניים, ויכול להיות שזה קרובים, נכון? אז בפתחי תשובה כתוב שהמנהג היה שהורים נותנים לילדיהם את הנדוניה, והיו מפרישים את המעשרות לפני מסירתם לחתן וכלה כדי לחסוך את זה מהחתן וכלה. זה היה המנהג של ההורים. אני אקח לילדים שלי, אני ברור שהורדתי כבר את המעשר. מה? אני אקח לילדים שלי עכשיו, לחתונה, נתתי לילד שלי סכום כסף, אז ברור שהכסף הזה אחרי המעשר. אולי, אז תגידי לו, כי הרבה אנשים... לא, אבל הוא מבחינתו, הוא מקבל חדש את זה, אז אתה זומר שזה כן עושה. כי ההורים זה שונה מהשכבים. אבל אנחנו יכולים להפיק את המעשר. נכון. אז בעצם לא, אלא אם מישהו לא עשה כלומר, בוא נגיד במזומן, פעם אנשים היו מרוויחים, נכון, במזומן, זוכרת את אותם הימים? אז בהחלט, כלומר, זה מה שקורה, הרבה פעמים אני דווקא נותנת מזומן, נכון, לחתן וכלה. כן, אני לא יודעת למה. נכון, יש לי... כי יש לי הפצוע הרבה זמן בתור בבית. נכון. אוקיי, אולי זה, כן. אוקיי, אבל הם בעצם, הם מקבלים מזומן, אבל את צודקת, הם מקבלים צ'קים, שזה בעצם מהחשבון בנק, עם כל הרווחים כבר שהפרשתי, אז הם לא צריכים. אז אנחנו דנים את כל המסברת. נכון, זה נכון, יפה. אז אם ההורים נתנו לילדים תכשיטים, רהיטים, הם צריכים להפריש מזה? לא, זה לא שרון. בדיוק. נכון, חתן וכלה, לא צריכים להפריש מהמעשרות, אבל כסף, כן. אוקיי, מלגות. רגע, שנייה, כסף כן, בתנאי שזה לא כסף. שרים, כן. לא מהורים, מצוין. כן, עכשיו מלגות, הורים שנרצים כסף לילדים לצורך לימוד, שכלומר כבר שמו עליו מעשר כספים, הילדים מלגות קיום. הילדים לא חייבים לשלם על זה מעשר פעם שני, צווחים עדים. אם התשלומים שמקבלים חיילים מהצבא או בנות שירות לאומי, זה כסף שנועד בדרך כלל לצורך נסיעות ואוכל ולצורך משכורת, והוא כמו מלגות קיום ולא חיוב מעשר. לעומתם, דמי כיס, מענק לידה, חייבים במעשר, כיוון שהם לשימוש חופשי של המקבלים ולא לצורך קיום, וצריך להגיד את הילדים לתת מעשר לעניים, ולכן יצנו להם דמי כיס וילמדו אותם לתת צדקה או לעשות חסד עם אחרים בכסף זה. ירושה, כמו שהוא חיה במס הכנסה, אותו דבר. גם כן, כתב בפתחי תשובה בשם השלה, ש...
ירושה שירש מאביו צריך ליתן מעשר, או שאביו היה נסר כל הימים, במעשרות מקום מקום צריכו ליתן מחדש, וכל זה הוא רק בסכום הכלכלי, אבל הרכוש הוא כמו מתנה שלא חייבים בעת מעשר. מה היה צריך לתת מעשר על ירושה? נכון, בדיוק, בדיוק. אז עכשיו אנחנו מגיעות לנושא הפי. אם הוא קיבל דירה, הוא צריך לתת מעשר עליו. אם הוא ימכור את הדירה? אם הוא, אז כן. כן, בדיוק. זה מאוד דומה להלכות, לא להלכות, לדינים של... של מס הכנסה ומס... באמת, בחוץ לארץ יש. וואו, זה טוב לדעת. ברגע שעשו מס ירושה, זה נכון. מס רכישה. לא, הוא שילם מס, הוא מרוויח כסף. לא, איך אתה קונה דירה? זאת אומרת שהיום, אם הורה נותן דירה בירושה לבן, לא מתנה, ירושה, ומה הוא נותן מתנה? וואו. אפילו בין אחים, אז למה לא כל אחד עושה את זה? בחיים נתת מתנה? כן. לא, למה לא? כי יש מכל הסיפורים שיש ילד מקבל מתנה ואחר כך קורא את ההורים שלו, לא לעשות את זה. את אומרת, מבחינה פסיכולוגית? לא, מבחינת כיבוד הורים, מה שהילדים עושים. לא. סכסוכים בתוך המשפחה. למה, why do you favor one? למה את נותנת את זה לאחד ולא לשני? לא, אני אומרת מבחינה, אוקיי, בסדר, לתת את זה כאילו שזה ירושה. בוא נגיד שבן אדם הוא מאוד עשיר. יש לו שלושה ילדים ושלוש דירות. אז למה שהוא לא ייתן לכל אחד? וכך הוא לא צריך לשלם מס. כלומר, במקום לתת לו כל אחד מיליון שקל, ואז ועל זה... כן, אבל אם זה חייבת שקלים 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 שקלים. לא? לא, למה הוא משלם מס? אבא נותן מתנה לילד שלו. הוא נותן את... אם הוא עושה הברה בנקאית לבן, הוא לא צריך לשלם מס? לא. אתה צריך להסביר מה זה. גם במיוחד, גם פה כתוב שהוא לא צריך גם לתת מס, כאילו מס... מס הכספים. מס, הוא לא צריך עם מספיד, זה כל מקום שלו. זה אתה לא עם חוץ לארץ, נכון? זה מה, you have to take, you have to pay. אם אבא שלי יעביר כמות, נכון? כמות לתוך החשבון בנק שלי, הוא... אני צריכה לשלם על זה מס. באמת? נש? קרייזי. אם מישהו עושה עברה בנקאית מאב לבן, צריך לשלם מס על זה? כל הסכום? מה פתאום? לא, לא, אני אומר לך, אני יודע. הוא לא צריך לשלם על זה. וואו. שוב, יש אנשים שעושים, אבל ב-IRS אפשר להגיד שבאמת, אוקיי, אוקיי, זה טוב לדעת, עדיף לחיות בארץ, להרבה סיבות, אוקיי, אז על איזה צורך, על זה התחלנו לדבר, מותר לתת מעשר כספים, אז הרמ"א אומר על השולחן ערוך של המנוי, ואין לעשות ממעשר שלו, גם נלמד את זה. איך ידעת? איך ידעת? וואו, כי התלבטתי אם לשים את הסעיף הזה, ואז אמרתי, אוקיי, אני חושבת שזה מעניין. אני רואה שגם תעני. איזה יופים. ואין לעשות ממעשר שלו דבר מצווה, גאונה, נראות לבית הכנסת, או שהדבר מצווה רק יצננו לעניים. נכון, מה הרבה אנשים אומרים? מה, תרמתי את זה בדיוק לספר תורה, נכון. השח כתב, דחום מצווה שתבוא, לידו כגון להיות בעל ברית, או להכניס חתם וכלה לחופה, וכהי גבנה, וכן לקנות ספרים ולמוד בהם, ולהשאילם אחרים ולמוד בהם, אם לא היה יכול לפיידו ולא היה עושה אותה מצווה, יכול לקנות מן המעשר, וכן נוהגים. כלומר, אם באמת היה לי כסף מצומצם שממילא, הייתי נותנת ישר לצדקה, במקום אני מקימה גמ"ח, נכון שזה סוג של צדקה, זה בסדר. אם היה לי כסף לעשות שניהם, אז מה אני צריכה לעשות? שניהם. אז זה בדיוק עניין.
לא פורים חובות ממעשרות, נכון? כל כך ברור, לא פורים מכספי מעשר חובות שאדם חייב לשלם, אפילו שיש בהם צד של צדקה, כמו בדיון שבויים, שחייבו הביתן לצאת את כוחו בתוך כל הקהל, וכן צדקה שפסקו עליו בני העיר לא יכול לשלם מכספי מעשרות לוועדת בנייה של הבית כנסת. נכון? אז זה משהו נפרד, אבל אם אין עליו חובה, בדיוק, בוודאי שיכול לשמש בכספי מעשר לבדיון שבויים ולהסתכל לתושבי העיר, לכן אי אפשר לתת מתנות לוויונים ומחצית השקל מכספי מעשר, או לקנות מצות מכספי מעשר, נכון, אבל מצות לפסח. למה לקנות מצות? בדיוק, כלומר אסור, אבל האם יש אנשים שבטח, נכון, מצדיקים לעצמם? אז זה אבל כן, אם נתתי כבר מתנות לוויונים, נתתי את זה חובה, נכון, ויכול לתת לוויונים אחרים מכספי מעשר, נכון? זה אני כן יכולה לעשות, כי זה באמת, זה צדקה. לכן, אם מוסיף על המתנה לוויונים הראשונים, מעבר למה שחייב, יכול להוסיף. מה זה נתתי כבר? מתנות לוויונים? יגיד שקל מתנות לוויונים, כן, כי זה אותו דבר בסופו של דבר, כי זה גם צדקה. אבל לא רוצה שיהיה גם בגלל? זה בדיוק, אני צריכה לקיים את המצווה של מתנות לוויונים, בלי שום... בלי לקחת ממעשר. עכשיו יש לי, אני צריכה לתת 5,000 למעשר כספים, נכון? מה זה אומר? שאני צריכה לתת את זה לצדקה לעניים. אז אני יכולה לתת בפורים, כאילו שזה מתנות לוויונים, שזה כן, מה זה מתנות לוויונים? זה סוג של צדקה. אז איזה יופי, נכון? פשוט בוחרים לעשות את זה. לכן הבא לשמחה, מביא בי איזו מתנה, ואין היא נחשבת כמעשר. ענן, אם מוסיף כסף על מה שרגיל להביא, כגון שהחתן בן תורה, או שאין לו את הסכום שמוסיף, יכול לתת מכספי מעשר. שוב, כשנותנים מתנת כסף לחתונה של הבת של החברה שלי, נכון? זה לא מעשר כספי. אם אני נותנת את זה ל... מישהו מסכן, בדיוק, נכון, הכנסת חתן וכלה, זה הכנסת חתן וכלה, זה בטוחניה. אני זוכרת שכשאני, כשאנחנו חתנו עם הזוג כפן, כן. אוקיי, בסדר. כן. אבל שוב, למרות, נכון, אני לא יכולה, בוא נגיד, לשלם, לא, זה מזכיר לי, אני משלמת, יש מישהו מסכן שמגיע אלינו כל חודש, לשלם לו את ה-electric bill. חשבון חשמל. תודה. אז פשוט, במקום לתת לו צדקה, אז אני משלמת לו, נכון? אבל אני לא יכולה להשתמש בכסף ששמתי בצד למעשר כספים, ולשלם את החשבון חשמל של הבן שלי. לא, זה ברור. כן. לא, כמו שאמרנו, כסף שאתם אומרים לתת בכל מקרה כמעט. נכון, אבל לא משנה איך את נותנת. את יכולה לקנות שמלת קלה לקלה נהיה, בדיוק, את יכולה לתת צ'ק להם, כלומר לא. ואם יש חתונה שבגלל כסף לא הייתי הולכת אליה בצד שלי, וגם תביא לי שעות העבודה לתוי היום, וגם לבחורת, וגם להגיע לשם בדרך, וגם... היית נותנת מתנה, לא היית. אם לא הייתי הולכת בשביל השעות כל השעות כל השעות, אז אני יכולה להגיד, אני אפילו יודעת, אני מצליח להגיע לחתונה, לא, כי זה מצווה נפרדת, שאת שמחה חכה מכמה. את לא עזרת לעניים בסוף, עזרת לעצמך, עזרת לעצמך, עזרת לעצמך לקיים מצווה. איזה יופי מצידך. אבל עזרת לעצמך. נכון? זה כמו להגיד, אוקיי, אני... עכשיו, השאלה היא, אני רוצה להדר במצוות, נכון? אז זה מעניין.
כי זה, אני גם עוזר לעצמי. אבל שימו לב לזה, אין לעשות מכספי המעשר שלו דבר מצווה, כמו שאמרנו, אפילו להגיע לחתונה, נכון? לקנות מצות, נכון? לקנות תפילין, נכון? אבל יש אומרים שיכול לעשות מכספי מעשר בשביל הידור מצווה. לכן, אם אדם רצה לקנות תפילין יותר מודרות, או אתרוג יותר מודר, את הפרי שיכול לקחת ממעשר כספים. אז בוא נגיד ככה, שאם את יודעת שאת רוצה להגיע כדי לקיים מצוות שמחת חתן וכלה, ואם את תקחי אוטובוסים היום מהגוש, אז אולי, אולי, אולי תגיע לריקוד האחרון, אולי. אז את לא, רק, את לא רוצה לקחת צ'אנס, נכון? את ממילא מגיעה לחתונה, לא רוצה לקחת צ'אנס, אז את משלמת עבור מונית לקחת אותך בזמן, זה כנראה את יכולה לעשות. מעניין, נכון? אז זה בעצם מה שאת אומרת, ויזור, אמרנו מה שהייתי מציע את מתנה כרוסים, כן, אבל מונע דרך זה הידור של המתנה, בדיוק. אמר משהו נכון, כבר בעצם כשאת הולכת לחתונה וכמו על הגעס, יבוא אליי, ונחל אותך, נחל אותך, נחל אותך, סנחנו, יפה. אז אותו דבר, גבי קנייה בעלייה בבית כנסת, מותר לתרום מכספי מעשר לבית הכנסת, ויספק על דבר שהוא מחויב בו, גוגון קניית העלייה לתורה, קניית מקום ישיבה בבית הכנסת. לכאורה זה מותר, כי לאן הכסף הולך בעצם? לוועדת בכנסת, שזה סוג של צפקה, נכון? אז הטוב ביותר זה לתן אותו לעניים, או הכנסה קלה וקלה, וכולי. תרומה לישיבה. כשמקבל מהישיבה, מתנה תרומה, תמורת התרומה, בדיוק. נכון, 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 נכון. אז שאלו את רב אליהו, האם ניתן לתרום מכספי המעשר לישיבה, כאשר מובטח שתמורת התרומה יקבלו מתנה מהישיבה, אם יש להוציא מסכום המופרש את שווה החפץ, שיקבל מתנה. אז הרב ענה שאין צורך להוריד את סכום המתנה מסכום מעשר הכספים, כי אם מחפץ לא נותנים מעשר כספים בחינת דין, הם עושים הגרלה להודד את אנשים, לשום כל התשומה שנותנים היא לא כמו קניית הכרטיס פאי, ששם זה לא מעשר שהעיקר של הקונה, היא הזכייה בפייס, והעובדה שמפעל הפייס בונה בת הספר במועדונים, זה לא נחשב כצדקה, נכון? כלומר, לא מעניין בדרך כלל את הקונה, אמנם בהגרלה של ישיבות, העיקר היא התשומה, וכדי לסבר את היצר הרע, אומרים לו שיש גם הגרלות ופרסים, ולכן התשומה הזו היא נחשבת כמו מעשר כספים. וגם קניית ספרים. מה אתן אומרות? אם אין לו כסף אחר, אז הוא יכול לקנות מכספי מעשר ספרים כדי ללמוד מהם, ובתנאי שהיא שילה נחימים ללמוד בהם כשמבקשים ממנו. רק כאשר גם הוא צריך לאותו ספר באותו זמן, הוא קדים. צריך לטוב על הספרים שנקנו, שהוא קנה את זה ממעות מעשר, כדי שיזכור שהם נעדו לשאלה, וגם כדי שהם ידעו לשילם לחירים כשיבואו לידיהם הספרים. כתוב שבדרך כלל, נקנה מכספי המעשר, ניתן להשתמש יפה. אז גם ללמד ילדים, או לעשות חסד במקום להציג מעשר כספים, אז בואו ניקח מחנך, נכון? מורה, מורה, בעל משפחה, הוצאות מרובות, הוא מתקשה להציג מעשר כספים, יכול ללמד ילדים או מבוגרים תורה, ויחשיב את הערך של עבודה שלו לפי ערך הכסף שרגילים לשלם על עבודה זו, ויקזז את החוב של המעשרות לפי מה שעבד עם הילדים של החיים בלימוד תורה, כמו כן, יכול לעשות מלאכה במקום להציג מעשר, וגם שם יחשב לפי מה שמקובל לקחת שכר על כך ויקזז מחובו למעשר. נכון שזה מאוד מעניין, שבן אדם יכול, כי בעצם מה הוא רוצה להגיד, שאילו לא הייתי מעבירה, בוא נגיד את השיעור הזה, הייתי יכולה להרוויח עוד 300 כסף. אז 300 כסף זה מה ש... כאילו אני נותנת את זה לצפקה למוסד שאני יודעת שהם לא יכולים לתת לי מעבר ל-100 שקל. נכון? לעבוד, בוא נגיד עם התלמידים. כי באמת הוא קודם פה מורה בעל משפחה שהוא קודם מורה מרוב האנשים. נכון, הם יודעים, הם יודעים. כתב את זה למתי? תלמיד של רב מרדכי אליהו. אז מה עם שכר ילדים לתלמוד תורה? נכון, מה, זה לא צדקה? כי אמרנו ש...
לתת לבית כנסת, זה נחשב כצדקה. אז כתב הרמב״ם, הנותן מזונות לבניו ולבנותיו הגדולים שאינו חייב נדין ומזונותיהם, כדי ללמד בניו תורה ולהנהיג בנותיו בדרך הישרה, הרי זה בכלל מצוות צדקה, וצדקה גדולה היא שהקרוב, שהקרוב קרוב קודם. שוב, אני ארחה קודם, אנחנו אומרים, גם השולחן ערוך עושה ככה, שהגיר שחייב לזונם הוא גיר שש, וכתב השח בשם המהר"ם מרוטנבורג, שאפשר לתת מעשר לבנים שלא חייב על פי דין לזון אותם, ועל פי הלכה חייב עד גיל שש. התז גם כתב שאף על פי שהזין בניו הקטנים, הרי בכלל עושה אותם, ועל פי הלכה חייב עד גיל, עושה צדקה בכל עת, ובוודאי שאינו רשאי לזונה ממעות מעשר, אלא צריך ליתן המעשר לעניים, והאור החיים הקדוש בספר הראשון, גם כן ציין שאותו דבר, והחידה גם כתב שאולי זאת הסיבה שאנשים מקלים במעשר כספים, כי מכל מקום לזון את בניו ובנותיו הוא דבר מוכרח לעשות, כלומר אם הילדים הם עניים אז... לא, זה הצור שכולם בסוף משתמשים. כולם, כולם משתמשים בו, של זוג צעיר, אבל זה באמת נכון. לא זוג צעיר. כן. נכון. לא נשמע לי... בנות לא, אבל בנים כן, למה לא אתה לוקח? למה בנות לא בבנים? כי בנות לא חייבת בלימוד תורה, אולי לא יודעת. אז לא, אבל אתה לוקח אותם, אתה לא חייב ללמוד אותם. ואתה לא יכול להחליט להוציא על מה שאתה רוצה, זה כך שזה איך, אם אין לך ואתכת לאכול, אבל אם הוא תורה לבנות השאלה, זה אין שם על זה. אז הרק, כלומר, שימו לב למה שהוא כותב בסוף, כן, לכן אמרתי את זה. אם יש, נכון, אבל אם יש לו מספיק כסף לשלם לשניהם, אז בהחלט הוא צריך. אחרי שמשלמים לו אופן, אבל השיב את זה לא משהו. שאלתי, אני זוכרת ששאלנו את הרב שלנו, היחוד של תלמוד תורה. וכל ה... זה פשוט בא כדי לפרנס את ה... אני זוכרת את הרמים, את האברכים, נכון? שממלאים עניים, נכון? אז זה הולך להם, זה כמו שאמרנו, כמו שאמרנו, אבל זה... זה צדקה במלאכים. נכון, בדיוק, בדיוק. אז שאלתי רב אם זה יכול להיחשב כמעשר כספים שלי, הוא אמר בדיעבד כן. אמרו שלך תפילה, זה נשמע. אני לא בדיעבד. איך הוא אמר שאם יש את האפשרות לא להביא מעשר כספים, אלא לתת צדקה מעבר לזה. אם יש לך מעבר. נכון. יש את המעשר כספים הפיור שאתה ממש נותן להם. כל השאר, זה נשמע כמו בדיעבד. נכון. אז עדיף דרך אגב, בוא נגיד שההורים משלמים עבור לימוד ילדיהם בפנימיה, ותשלמו גם על הלימוד וגם על האוכל והלינה, יכולים להחשיב רק את תלמוד תורה. כתוב לישיבה באופנה, כן. אז פשוט לחשיב את החלק של תלמוד תורה, אבל לא על האוכל, שהם היו משלמים עליהם גם בבית. כן, אבל מצד שני אמרנו, אבא חייב לזוג את הילדים עד גיל 6, או 13 תלמוד, אז מה שפשוט לא מגיל 14, אתה לא יכול להיות לזוג אותם. שתי שורות לפני כן אמר שזה כן. נכון, לא, אבל אם מצבם דחוק, אז אפשר, נכון, את צודקת, יש חילוקי דעות כאן, נכון. כי זה כולו שכולם לוקחים אותה בסוף, שאומרים, אני משלם לישיבות, אני משלם... נכון. דרך אגב, מה אם לשלם לחתונה של הילדים שלי? לא, נכון? לא. לא. אלא אם הם ממש עניים... כן. כן, בדיוק, אבל זה... נכון, זה במקום, בדיוק, במקום לתת לו כסף להצדקה. הבן שלו, אם הוא בחור ישיבה, היא בחורה, היא סטודנטית, אין להם כסף. נכון. נכון. הרבה הורים פשוט נותנים את זה כמתנה, אז למה לא? נכון. צודקת, צודקת. חתונה זה כן עכשיו? אבל רק חתונה,
למה? אני לא יכולה להגיד, אוקיי, נתתי 30,000 שקל לחתונה, ובעצם הם התרחו לחתונה של 10,000. אז אני לא יכולה, לא יכולה להגיד שעכשיו אני פתורה. בוא נגיד שאני צריכה להפריש 30,000 שקלים מהמשכורת שלי. נכון? אז אני לוקחת 30,000, אני עושה חתונה של 30,000 שקל לילדים שלי. אבל האמת היא ש... הייתי יכולה לעשות חתונה של 10,000. עשיתי של 30,000 כי רציתי את הסטנדרט כזה. אז זה המשחק ההפוך של הילדים. נכון, בדיוק. הידור המצווה זה ממש לעשות את המצווה. בדיוק, בדיוק. לכן יש עניין, באמת צריכים לזהר בי. נכון, נכון. ומה אמא אני עוזר לבן שלי בבית ספר למשפטים? שכר לימוד, נכון? אז זה לא במקצועות של תורה, נכון? אז בהחלט אין עכשיו צדקה, למה? שלא מקצוע, כדי שגם הוא יכול... נכון, זה גם, כמו שבל אמרה, זו הצדקה המעולה ביותר, שאתם יכולים לחכה את עצמו בלי תמיכה של אחרים, כמו שכתוב בשולחן ערוך. אז זה ברור, ברור, ברור. זה ללימוד של תורה. לא, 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 גם לפרנסה, כי אבא, כן. שכמו מקצוע זה קצת צדקה. כן. וואו. לא, אבל אבא חייב ללמד את בנו. זה לא יכול להיות מעשה. אני חייב לתקובה, אמרנו אם זה חובה, זה לא יכול להיות מעשה. כמו שאמרנו בהתחלה, בהתחלה, אני חושב. כן. כמו מסך נסע חובה, לא מעשה. בדיוק, אבל השכר לימוד. זה לא יכול להיות. אז אם יש לי 3 סטודנטיות בבית, אז בעצם אני לא צריכה לשלם... נכון. לא, אבל נשאר לי, זה לא מסתדר. אם אבא חייב, אז כבר לא חובה. אבל למה לא? כלומר, כי בעצם עיקר הצדקה אינה לתת לאדם צדקה באופן קבע, אלא לסייע לו לעמוד על רגליו בכוחות עצמו. יש אומנות ויש? נכון, יש אומנות, בדיוק. אז בסדר, תלמד אותו איך להיות מוצר. אמא... כלומר, בית ספר למשפטים, זה ממש להשקיע בו. נכון, נכון, אפשר להגיד שזה סוג של הידור מצווה, או שזה, לא, את בעצם עוזרת לו, בדיוק כמו שהיית עוזרת לעני, נכון? את רוצה לתת לעני פרנסה. אין בעיה, זאת אומרת, אם אשכר לימוד היום, זה עשוי, מעולה, מעולה. אבל לא על האוכל ולא על הפנימיה. לא, רק לאוניברסיטה. 40,000 שקל, זה יכול להיות. זה, אבל אם הייתי שאלה אותי, בכל מכן, אני אמרתי את זה אומנות, זה היה 5,000 שקלים עולה, אני צריכה לראות את זה עם הסוג של הורים. כנראה, בדיוק, יפה, יפה. אז גם עשה כספים להורים, בוא נגיד שיש לי הורים, שנכון, שאל אותי מישהו שזכה בפייס, האם הוא יכול לתת מכסף מעשר של הזכייה שלו להורי שלו. אמרו חכמים, שאם ייתן את כספי הצדקה שלו להורים, תבוא לו כללה שאין ראוי לתת להם צדקה, אלא ראוי לחלוק עמם את כספו, כמו שהם עשו לו כשהוא היה ילד. כלומר, זה לא נחשב צדקה, להורים זה לא נחשב צדקה, זה נחשב כיבוד הורים. יש הרבה, הרבה הלכות שקשורות לזה. בוא נגיד, אם אני צריכה לדרוש מההורים שלי, אם אני שם אותם בבית אבות, מי משלם? נכון, כלומר, בגלל שזה יכול לבוא בין אם זה הולך מעבר למה שהבן אדם יכול לעשות. נכון, למדנו את זה. כי זה כיבוד אבאים, זה מצווה אחרת. אז זה כלומר, זה לא ראה, אבל אם בלי כספי מעשר כספים, הוא לא יכול לעזור להוריו, אבל בוא נגיד שגם הבן הוא אני, נכון? אז בלי, הוא לא יכול גם לתת מעשר כספים וגם לתת עוד כסף להורים, אז הוא יכול להחשיב את שניהם כאותו דבר. יש, נכון. הוא מה? קמצן. קמצן, כן, בהחלט. רק שלא יאמר להם שזה צדקה או מעשר וכולי. כן. אז למי נותנים מעשר כספים? אז יש קדימות, נכון? זה טוב לדעת. אתן יודעות את זה? אפשר לשאול, באמת, כי אנחנו חברות, מה הרגשתן, מה אמרתן כשהיו כל מיני וואטסאפים ביישובים שלכם לטראומה,
לכל הנפגעים בטורקיה. בטורקיה? מהרעש. בעידת אדמה. מה, לא קיבלתם וואטסאפים לטראומה? כסף? באמת? כן. מה היית נוסעות? זה לא יהודים. אז זה בדיוק, לא רק זה, אלא הם ממש, גם הסורים הם אויבים שלנו. מה זה, כשרצו לתת להם? רק שציתי, שאני אוהבת את האישות שלנו, אבל הייתה ממש גיוס, אני אראה לכם את הוואטסאפ, מישהי, עד כדי כך, שמישהי תרמה 1,000 שקל, ואז היא אמרה, זה היה טעות, היא רצה לתרום 100 שקל, אז מיד, עוד 9 אנשים אמרו, בסדר, אנחנו נשלם לה, כי ממילא רצינו לתרומה. רציתי לצוק, יש עניים ממש בבתיים שהם יקבלו את המאה שקל שלכם והרבה יותר, כלומר והם משתמשו בזה לשלוח פשוט לשים עליהם על הילדים שלכם זה כל כך סיפורלי כי רציתי באמת לעשות קפי קייס אז בעצמנו ביישוב אבל מצד שני זה גם לא שאנחנו לממשלה אבל יש הלכה של אמירי גרחה קודם רציתי לחתוב את זה ולא רציתי להפוך חברות לי. אבל יש הרבה סיפורים על זה שהאנשים הטורקים, אני ראיתי סיפור אחד, שבני באו ואמרו, הלו, אל תצלמו פה, והוא דגל אותי. אתם מישראל, אז אפשר. כן. מה הישראלים, זה שהם המשונים שהגיעו. זה דבר לא גויים, כן. נכון. אני לא אומרת ש... לא, לא. כשהגיע יש טרגדיה בעולם, אנחנו גם צריכים לעשות חשבון הנפש, ואין בעיה לעזור להם, פשוט ללכת לעזור, אבל אם יש לי, אין לי מיליון שקל, נכון? יש לי, בוא נגיד שאני נותנת 1,000 שקל לצדקה. השאלה היא מי להציץ את הצדקה. אז אצלנו ביישוב יש במכולת קוד, שתורמים דרך הקרן, קרן גוש עציון למי שרוצה גם לקבל מזה, את תורמת לקרן, ואנשים כאילו שמקבלים מהם אז מהוועד את הקוד, יכולים לבוא למכולת ולקנות עם המספר הזה. זה, פשוט באים למכולת, כמו כל אחד, ואומרים, את המספר. ואז זה כאילו, לא יודעים ממי הם קיבלו, וזה ממש לאנשים מהיישוב. וואו, זה הכי טוב, ממש מהיישוב. אבל זה היה היישוב היהודי, כלומר, אם יש את זה גם אצלך. מה? יש לנו קרן. אז יש קרן, יש קרן בלזר, יש קרן עזרה הדדית ויש קרן מזון. זה שני קרנות שונות. ויש גם של פלנגל ויש כל מיני בקרן שדווקא בלזר. ומי מחליט מי מקבל את הכל? ולא יש תקציב? לא, אנשים תורמים. אנשים תורמים. אבל כלומר, מישהו אחד יכול לשים 500? תשם כמה שאתה רוצה. הרב אמר לי פעם שמי גודשים הייתי לנבואות רגשים, היה בקשה מוכנדים, אז הוא אומר שאתה תתן להגיד, מי שאתם כתב לו שצריך לבקש לו לרובים, וביקשנו, זה באמת הכי לבקש. זה אני ואשר שתמשתי בקשת, לא נעים להגיד, אבל כשקנינו את הבית, ואינו זוג צעיר, אז לקחנו מהדמח של הישוב, החזרנו צ'קין בפריצתה. הוא אמר, כשאני מבטאים, הוא שהתבקש להם, אבל הוא אמר, כל השנים, בישוב יש לו את העניינים שלנו. מה שימון היפה? אז זה בדיוק העניין לגבי מצוות צדקה, כי יהיה בך אביון מאחד אחריך באחד שעריך ברצחה, אז זה הבסיס, כי יהיה בך אביון, מי שיותר אביון יותר קודם. מאחד אחריך, מי שמשפחתך קודם, באחד שעריך אני אהיה ערך קודמים, ברצחה אני אהיה ארץ ישראל קודמים, אני אהיה חוץ לארץ. אז זה בעצם ההלכה, באמת ההלכה. הרבה לא יודעים את זה, אז אני אהיה ערך הקודמים, זה באמת ככה, אפילו אם יש לו הוראת קבע בעיר אחרת, יעביר את הצדקה לעירו, גם בעירו, אם משפחתו קודמים לה, אני אהיה עירו, אז זה בדיוק העניין, אני חושב על עצמי, וואו, איזה רעיון יפה של קרן, אבל יש לי אחריות קודם כל לתת לעניים ב,
בעלום שבות מאשר באלעזר. אבל משפחתך קודמי עכשיו? כן, כן. אז אז הם קודמים. כן, כן. משפחה מחוץ לארץ? שאלה טובה. אני אהיה ממשפחתו קודמים לנהיר. כן, כן, גם מחוץ לארץ. מחוץ לארץ? הם חייבים לתת לעיר שלהם, או מאחד. משפחה. משפחה קודם. משפחה, ואז אני עירם. אני עירם למרות, רק אני עירו, אבל אני ארץ ישראל לפני. אני אפילו מחוץ לעיר שלו. אחרי שהם נותנים לבית כנסת בתינק, מה השלב הבא? ארץ ישראל. אוקיי, לא ארץ שלנו, ארץ ישראל. נכון. לא, אני ואח שלו גם מתינק מצריף, אז קודם נדבר לאח שלך, ואז... אבל לתינק ולא לפרלון. נכון? לא, לא, צריכים... כן, כן, מקומות אחרים. אז כל זה מדובר תרומה של אדם מכספו, אבל גבי צדקה שמחלק את הצדקה צריך להיזהר שלא ירבה לקרוביו יותר משאר עניים, כי זה בעצם מייצג את כל הציבור, וזו עלולה שחיתות בהחלט, אם יש אדם שרור לקנות מיהודי או לקנות מגוי, עניי ערכת קודמים, נכון? למרות שבבית לכם יש מבצעים, נכון? דווקא שמעתי את הרב דוד אומר, ויש הרבה פעמים פועלים שערבים לוקחים חצי משאר היהודים. נכון. כן, אבל היום יש לך גם צריך את הכסף. אם אני מתאום שלם 100,000 שקלים על שיקוף בית, אני אשאר את 50,000 שקלים על שיקוף בית, נכון. אם אני מבקיעה מחירים, אז זה הסטנדרט. אבל בוא נגיד, בוא נגיד שאני יודעת שגנן הרביעי ייקח 200 שקל לחודש, וגנן היהודי ייקח 400, נכון? זה אומר שאני חוסכת 200 שקל לחודש. לא בדיוק יצא שונה. נכון, לא, לא, זה באמת נכון, לא, באמת נכון, למדתי גם מהעניינים הללו, צודקת לגמרי, אבל גם הגנן היהודי, רוב הזמן, גם זה הפרנסה שלו. בסדר גמור, אבל אם אני צריכה להוציא פי 2 או פי 3 עכשיו, בגלל שמתמלא סוגים, את הכסף... נכון, אם זה באמת פי 2, כן, כן, בכמויות כאלו. אז אם אדם... כן. אז שימו לב, גם הוראת קבע, נכון? מותר להחליף הוראת קבע לעיר אחרת, בעיר שאתה גר בה. אז אם אדם חתם על הוראת קבע, הוא יכול לבטל אותו, כי אם בזה חובה לתמיד, בכי כל ימיו יהיה חייב לשלם לאותו מקום, במיוחד שצריך תמיד לבדוק את הצלקות שלו. אולי המוסד נזכר, אולי הבעלים לא מנהלים את הכספים כראוי, וכן, וכך כתוב במסכת קלה, רבי אלעזר בן יעקב אומר, אין תמיד חכם רשאי ליתן מעוטה בארנקי של צדקה, אלא אם כן ממונה עליה כרבי חנינא בן תרדיון, וזה לא אומר שלא ייתן צדקה עד שימצא צדיק כזה, אלא שתמיד יחפש לתת צדקה במקום שיש עליו בדיקה תמידית, לכן ביישובים שלכם גם כן אומרים לא לתת, אלא אם יש יסודה אישור מהרב. יש לדבר על זה הרבה דבר במוצא פה. כן? וואו. אוקיי, הגענו כמעט לסוף. מה קורה למי שאין לו? זהו, הוא לא נותן, כלומר, הוא צריך את הצדקה. אחרון, אז מי שדוחות ואין לו יעשה קופת צדקה. כלומר, פשוט אין לו מעשר, אבל שיתן מה שהוא יכול. אם אדם רואה שמזונותיו מועטים, שיהיה לו רק מצוות צדקה, וכמה שיפריש, זה חשוב מאוד. אם המצב הכלכלי של אדם קשה מאוד, אז הרב מרדכי אליהו היה אומר תמיד, כי אדם זה יכול, אדם כזה יכול לעשות קופת מעשר לעצמו, וישים בתוכו את כספי המעשר, ויקח משם הלוואה לצורך קניית הדברים החשובים. נכון שזה יפה? זה מגניב. מגניב, מגניב, נכון? ועם הזמן יתחיל להחזיר לקופת מה שלקח כהלוואה, נכון? כלומר, בינתיים הוא העני, אבל הוא רוצה לתת לחיים, אמנם לא ראוי לקחת את כל הכסף כהלוואה, רק החלקו, כי אם אתה מתרגל למצב שבו הוא לוקח הלוואה, את כל כספו הצדקה הזו, אז הוא לעולם לא יגיע למצב שבו ירגיש שיש לו מספיק, כי מי שמתרגל לשמש בכסף, אף פעם לא יודע לומר מספיק, וזה באמת, זה קורה, פעם הייתה לי קופת ראש חודש, האמת היא שעדיין יש לי, אבל קופת ראש חודש, כשהיינו בכולל, באמת, לא היה לנו כסף בכלל.
אז לא היה לנו כסף לקנות גלידה. אז זה מה שעשיתי. היה לנו ממש הצקה, קראתי לזה הקופת ראש חודש, שכל ראש חודש אני אקח מזה ואני אקנה גלידה. אלא מה קרה בין ראש חודש לראש חודש? סליחה? לא, היינו זאת. עוד לא היה גולדה. עוד לא אכלתי גולדה. גם ב... זה שווה? כן? וואו, אוקיי, כן, גם התלמידות שלי הם. אוקיי, אז... הסיום מסכת, נכון? לא, לא. סיפור יפה בנושא הזה של רב נבן צהל, הפעם הרבנית נכנסה, רואה שרב נבן צהל יושב, אוכל גלידה. אומר לו, מה הרב עושה? הוא מאוד זהיר דרך אגב. ואכילה אומר שעכשיו סיים סדר שלם בגמרא, אז הוא עושה סיום, נכון, עם גלידה. אז ככה גם בישיבת הכותל, כל פעם שהם מסיימים, הם עושים מסיבה עם גלידה, כן, זה מאוד יפה. אז כן, אז בין ראש חודש לראש חודש, מה הייתי עושה? כל פעם שהייתי עוד קצת כסף למשהו, אז לקחתי עם אותו קופה, נכון? כלומר, זה לא טוב לעשות ככה, או זה קרה לי כמה פעמים, נכון? ששמתי משהו בצד, ואז בסוף משתמשים בו ממילא. נכון, בדיוק, כל פעם משתמשים בזה. זה בדיוק, זה מה שרציתי להגיד גם, שאנחנו כן עושים מסר כספים, אנחנו שמים בצד, ויש שטרות, ובמיוחד השטרות שתמיד הם, יש לנו, ברוך השם, כלומר, הרבה מעטפות של, שטרות של, 20 להשתמש לצדקה. אבל מה קורה? כמובן שאני צריכה לתת 20 לילדים. אז זה מה שהתחלתי לעשות, ואז עכשיו אני מוצאת את עצמי, כל שבוע אני פשוט שמה בחזרה 200 שקל, נכון? ש... התחלתי לוודא, סליחה? אז ריבית על הצדקה. נכון, נכון, בדיוק. אז זה בדיוק העניין, כלומר, האם מותר לתת הלוואה למסרות ולהחזיר לעצמו אחר כך, אז מי שצריך להפריש כל חודש 1,000 שקל, ונתן בבת אחת, בבת אחת 10,000, לצדקה יכול להחשיב את 10,000 של המעשר כספים, או במשך 10 חודשים לא יפריש מעשר ממשכורתו. נכון, הרבה אנשים עושים את זה, נכון? אני רוצה לתת צדקה חד פעמית של 10,000 שקלים, ולהגיד כמו שעושים עם, נכון, עם מעשר ועם המטבע. בדיוק, בדיוק. יש כזה? באמת? אנשים עושים את זה? לא, מה שאתה עושה מחייב. למה? מחייב? מלכתחילה? וואו. נכון, בדיוק. כן? אז לא כדאי לעשות. לא הבנתי. בוא נגיד, אני... כן, כן, עוד לא עשיתי תיאום מס השנה, אתם אומרות שעדיף שלא. לא, אבל היא אומרת ש... תגידי, היא צריכה לשלם 500 שקל ו-600. בדיוק. נכון. הם יחזירו לי יותר. מצוין, אז זה טוב שעוד לא עשיתי את זה. נכון. נכון. מה? נכון. זה טוב לדעת, תודה. אוקיי, אז בואו נסיים עם זה. מה גם כן אפשר לעשות, וזה ממש הלכה למעשה. אפשר לקחת, כמו שאמרנו, גבי מורים שמלמדים, נכון? שאפשר גם לתת מעשר של זמן, נכון, בנק הזמן, קראו לזה בשמיטה. נכון, אז רב אליהו היה מספר שרבה, שהיה דודי, הרב יהודה, צדקה, עליו שצדקה, צדקה, כן, צדקה, כן, כי גם שמעתי את זה, אוקיי, היא בטח יודעת, מצוין, תודה, הוא היה ראש ישיבה, שאלה פורת של סייפה, בעיר עתיקה, הוא היה מעודד אותנו להפיץ רב ישראל, בסוף רחוב יפו היה ביצקין ומוסקינו, פעם אחת עבר הרב צדקה, כן, מצוין, וראה את הסקינים, מתפקחים,
שבע או עשר, שאלו אותם מה, ואמרו לו, שהם ספרו את המכוניות, הם ספרו את המכוניות שעברו ברחוב, והתפקחו, הם עברו שבע או שמונה מכוניות, את פעלי הרב, ואמר להם, כנסו פנימה, במקום לעשות פשטיות, במקום להציף להם מוסר, הוא התחיל ללמד, ללמוד איתם תורה, כי יודע שהלומד מביא לימוד אחר, מביא איתנו גדול. מאותו יום הוא היה שולח אחד מתלמידים, ללמוד, ללמד את הזקנים, ואמר לנו, כי אף הפי שיש בזה כאילו ביטול תורה, זה דרכו שלנו מבינו להפיץ תורה, כמו שאדם חי, שאדם חיים במעשר כספים, כך הוא חייב במעשר זמן ללמוד תורה לאחרים. נכון שזה יפה? אז אכן, אחרי כל זה, אני חושבת שבאמת חיסינו את כל השאלות שיכולות... אבל לא אני נראה ל... נכון. אז כל מה, בדיוק, על זה לא צריכים, אז גם זה הוא לא צריך, כלומר, אלא אם כן, באמת הפיצויים, אז שבט ריפוי צער, נכון, שחזרת פרדנים במוזר, אז זה לא רווח, זה לא רווח, זה ממש מחסה, זה כמו מלפח, נכון, אבל אם יש לך מלפח, כי יש לו, כי יש לו אחריות הלכתית גם לזה. לנצבע. נכון. באמת גם בגמרא. באמת חתוב ככה. אז אמרו חכמים, זכרונם לברכה, גדולה צדקה שמקרבת את הגאולה, שנאמר, פה אמר השם, שמרו משפט עשו צדקה, כי קרבה ישועתי לבוא וצדקתי לגלות, וכך אומר ציון במשפט צפדק, כמו שאמרנו פרשת משפטים, ושבה בצדקה בפרשת תשומה. הלוואי שכולנו נזכה להיות הנוצנים, ולא הנקבלים בדיוק, ושנזכה באמת לעשר כדי שנתאשר גם בכסף, גם בזמן, גם ביד הדשמיה, בדיוק, בברכה ושפה. יפה מאוד. יהיה החודש הזה, נכון, כנבואת אבי חוזה וישמע בבית זה, כל ששון וכל שמחה.